טוב, אנחנו נלמד את היום יום של ט"ז תמוז. אז רבי כותב שאהבת ישראל של הבעל שם טוב אין לשער. אי אפשר בכלל לשער, להגיע לדרגה של אהבת ישראל של הבעל שם טוב. הרב המגיד אמר, הלוואי היו נושקים את הספר תורה באותה אהבה שהיה מורי, המורה שלה, הבעל שם טוב, מנשק את הילדים והוליכו אותם אל החדר כשהיה עוזר למלמד. הבעל שם טוב, לפני שהתגלה, היה תקופה מסוימת עוזר למורה בחדר, בתלמוד תורה. אז בזמן שהבעל שם טוב היה מנשק את הילדים, האהבה שהוא שידר שם הייתה כזו חזקה, שאי אפשר, אנחנו כשמנשקים ספר תורה, כבוד, לא מבינים שכל ילד הוא יותר גדול מספר תורה. בהלכה, אז יש לנו, כשאנחנו נמצאים בבית כנסת ושומעים ברכות ושומעים תפילות, יש לפעמים שבעים שאומרים בברכה, ברוך הוא ברוך שמו. המושג הזה של להגיד ברוך הוא ברוך שמו, זה לקוח משירת האזינו בספר דברים, כי שם השם אקרא, הבו גודל אלוהינו. אבל זה מנהג שהתחילו לעשות בתקופת הראש, לפני בערך כ-700 שנה. ולכן יש לפעמים שאסור לנו להגיד ברוך הוא ברוך שמו. המקרים שאנחנו אסור לנו להגיד ברוך הוא ברוך שמו הם אם אנחנו בתפילה במקום שאסור לדבר בו. יש קטעים בתפילה שאסור לעשות הפסק ולדבר בהם. אז באותם המקומות גם כן אנחנו לא אומרים ברוך הוא ברוך שמו. רק אמן. אם בן אדם רוצה לצאת ידי חובה בברכה, אז אסור לעשות הפסק, לכן הוא לא אומר ברוך הוא ברוך שמו, רק אמן. כשאדם שומע ברכה כמו קידוש, הבדלה, ברכת שופר, מגילה, אז אסור לנו להגיד באותם מקומות ברוך הוא ברוך שמו, רק אמן. ולכן צריך להיזהר בזה, כשבאים לבית כנסת, לפעמים מסמות, אנחנו צריכים להגיד אמן, ברוך הוא ברוך שמו, לפעמים אנחנו צריכים להגיד רק אמן. בתפילה, אנחנו עדיין בפסוקי די זמרה, בקטע הללו את השם מן השמיים, ואנחנו בפסוק חוק נתן ולא יעבור. אז יש איזה כמה וכמה פירושים. אחרי שאמרנו יעלות שם השם, כי הוא ציווה ונברא ובימדם לעד, לעולם, אנחנו אומרים חוק נתן ולא יעבור. הפירוש הפשוט של זה, שהקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, הוא קבע להם חוקים באיזה זמן כל בריאה תשמש, השמש בבוקר, הירח בלילה, וכל אחד עובד בשעות העבודה שלו, מה שנקרא, בשעות שהתפקיד שלו לעבוד בהם. אבל יש כאלה שמסבירים שהפסוק הזה מדבר על האדם, הרי התפילה הזה שהאדם מתפלל, שהאדם מתבונן במה תפקידו בעולם. אז יש כאלה שמסבירים שהכוונה חוק נתן ולא יעבור, זה הבריאה היא כזו שאין לה בחירה, היא לא יכולה לשנות, לא, כל בריאה אתה יכול למלא את השליחות שלך וזהו. האדם לעומת זאת, יש לו את היכולת, להפוך את ה, את ה, את התפקיד של, את את המשימה שלו, את התפקיד שלו, את הקדושה שהוא מכניס בעולם, לדרגות גבוהות יותר ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. זה הכוונה, חוק נתן ולא יעבור, זה רק לבריאה. אבל האדם, הוא יכול לעשות יותר מזה. בנושא של משיח וגאולה, אז אנחנו יודעים ש
כל הציפייה לגאולה, איך הרמב״ם כותב לנו, לא נתעבו חכמים והנביאים לימות המשיח, אפילו החכמים והנביאים האמיתיים שירדו את התורה, לא הסתפקו בלימוד התורה וידיעת התורה בזמן הגלות, אלא הם רוצים ומצפים לימות המשיח, שאז דווקא בימות המשיח, האור של התורה עצמה יהיה הבנה אחרת לגמרי בתורה. וזה הכוונה שהם יכולים להתקדם עד לימות המשיח, שנזכה באמת לגאולה האמיתית והשלמה. אמן.